סיפור לכיפור, כתבה ריקי זקן. אחרי סעודה מפסקת ברחובות לבנים, שכן לו כיפור, חיפש מי, יספר לו סיפור. על אופניים רחב, בכביש הרחב, כי אף מכונית לא עוברת עכשיו. רק פעם בשנה מותר. כיפור רחב לשם ולכאן, ברחובות המחוסים לבן. וליד בית כנסת נעצר, מישהו בפנים שר. הוא נכנס בשקט וישב. זה לא שיר, זוהי תפילה. הנשמעת כסיפור נפלא. פעם היה לנו בית מקדש, ובבית המקדש היה כהן גדול שלבש בגד מוזהב. רק יום אחד בשנה הוא לבש בגד לבן, היום בו חזר משה רבנו מהר סיני. עם לוחות ברית שניים פתח שערי שמיים כפליים. לסליחה ומחילה, כמלאך האף, ואינו צריך הוא עוד דבר. לא מזון, לא שתייה, רק לעוף עם הרוח, לעוף גבוה. ולמעלה מחפש תשובה, לנוח שם. עד לתקיעת שופר המבשרת את הנעילה.